לזארוב, הפליימייקר של הקבוצה מבולגריה, מגיע קרוב לטבעת ומניח שתיים ראשונות. בין הזרים, אבל בישופ מחטיא אחרי המסירה הזאת של ריינס. בצד השני, סוף סוף נקודות. ריינס חוסה, מסתובב, ריינס בחור גדול, לזארוב משאיר לו כדור נהדר, וריינס מניח, השחקן אולי... מספר 13 זהו בריידי רוז, כדור הולך שוב לאיש הגדול, וריינס יפתח זיו. נותן את האלכסון לבלקשיר, הנה פלויד, הוא פנוי מאזור קו העונשין, קולע בקלות. שוב הולכים לריינס, אל ג'אי ופלויד, עושה עליו את הקרוס אובר, שש נקודות של האיש הזכיח. צד השני, התקפת המעבר, זהו מרינוב, מקבל פה את הקונטיניואשן. אנדוף הזה של פלויד, את תומאסון. בלקשיר, זה סוף שעון, ארצי מסתובב ומרים. וואו. תומאסון, משאיר לבלקשיר. יפה מאוד, מגיע עד הטבעת. ראינו שם. ארצי על הכדור החוזר. זיו. יופי, חנוכי מתגנב שם. זה אצל אבישי גורדון, כשאנחנו רואים את קלפון, מוריד את הכדור הזה למטה לאותיות. לג'אייבה פלויד. עם כדור אחרון מבחינתה ברבע הזה, חנוכי לשלוש. שעה טובה. רבע שניות אחרונות. ריינס עושה את ההטייה, חודר את החדירה, עושה את הנקודות. והרבע... זור מגיע לפיק אנד רול. גרשון, קבל את ריינס. גרשון יורה, גרשון פוגע. שוב משתמש בחסימה, שוב יורה מחוץ לקשת, ושוב צולף. לא מצליח לעשות נקודות. לייב, הנה דנק. סוף סוף נקודות. תומאסון מרים את הראש, צד ימין, הכדור הולך דרך הצד לבלקשיר, פסק זמן בולגריה, לזארוב, יופי של כדור, עבודה יפה שם תחת הסל של בלקשיר, תומאסון, חצי מרחק, נקי, טבע פלויד, מעדיף פנימה את זרור, שלושה עליו, מחטיא פעם ראשונה, עושה סל פעם שנייה. שש נקודות בלבד, קולעת הקבוצה עם בולגריה בשבע דקות וחצי. וזה בנוי. וואה. מינקוב עם ההחטאה, תומאסון עם הדנק. גיבוע גליל מתחיל. ננסה לעשות את הסיבוב על ארצי. הרבה מזל עכשיו בדיפלקשן. זיו. חצי מרחק גבוה, נקי. גיל בני וחנוכי שלא פתחו במחצית הראשונה, פותחים בשנייה, ובני כבר מרים שלשה, הוא מדייק אותה. ובני חוטף עכשיו עוד כדור, שניים על אחד, יפתח זיו רוצה את הכדור הזה, דווקא זה הולך לג'אייבה פלויד! איזו... יחד עם חנוכי ופלויד. הנה חנוכי. יפתח זיו עם עוד דנק אחד. וסדריוס ריינס בצד השני, חנוכי נותן את הכדור הזה לשחקן פנוי לשלוש, זה השחקן 12 מחוץ לקשת ברואה. בצד השני, ארצי, יש לו את זה. תוצאת הרבע הזה, 13-0. 13 זה זה עם הכדור, וסוף סוף שלשה הראשון. גרשון לא זורק, ארצי לא זורק. שרור מקבל, שרור מניח, שרור... לא מדייק חנוכי, אבל בנייה שרור עובד יפה מתחת לסל. רוז, מלב, הופה! ברבע הזה, והשתיים הללו הן הנקודות היחידות של ברואה ברבע הזה. והנה בנייה שרור! שרור חוסם וכבר נכנס פנימה, גרשון מוצא את הנתיב, נותן כדור נהדר לשרור תחת הסל! 11 נקודות, בני... בני, לקלפון, הוא כבר בתוך הסל! הנה הירוקים. רוז לשלוש, הוא מתעקש.
היה סרור! איזו פעולה גדולה. עכשיו הוא שומר על ריינס. לא מספיק טוב. גרשון, בפינה, מוציא החוצה לחנוכי, לא מהסס. הכל הולך לזכות גלבוע גליל. כולל עוד זריקה של חנוכי, שגם היא נכנסת. טבע, מחטיא את הדנק. רוצה לחפר עם שלשה? מחפר. מחפר. עוד וחצי לסיומו. ילב. מול קלפון. עושה עליו נקודות. עוד אחת לחנוכי? עוד אחת לחנוכי, שלשה שלישית שלו כבר ברגע. חנוכי, 11 מ-25, זה 44% לקבוצה שלו. בצד השני, סוף סוף לזרוב מגיע ל... איזו פעולה יפה עכשיו של ססון. הכדור הזה מגיע לגרשון בפינה פנוי, וקו 40 ההפרש נחצה. אורחת. שוב סוף שעון לירוקים, פעם עבודה יפה תחת הסל! וכמעט מאבד, חנוכי לקלפון חופשי, זורק וצולף. והפעם שנייה... מתחילות להן ממש עכשיו, עם בישופ. סוף סוף עושה נקודות. רוז. מאמן שלו לידי צועק אופן, וזה מה שרוז יודע לעשות. להם דקה לצורך העניין. רוז! וואו! רוז של המחצית השנייה, זה שחקן... קלפון, לזרור, מקפיץ את האיש שלו! יופי, בנייה סרור.